התחיל הבלגן עם צ'ילה, התחיל ב... תראה, מרטינס, אם אני מבין טוב, הוא נבחר לתת למישהו אחר, גם אם זה בצד ימין בשביל השמאלית שלו, מכיוון ש... עכשיו את פרדס למסי. כן, אבל אם מסי יצטרף... טגליאפיקו מוריד את זה למסי, הולך לשער מסי, אבל הכדור הזה החוצה. ומסי בתקופה האחרונה עושה דברים מדהימים, אבל משום מה הכדור לא... מונטיאל, אנחנו נדבר גם עליו בהמשך, אבל עכשיו מסי. שניים באים לסגור אותו, דה פול, לא צ'לסו, מסי, מסי ובאורוגוואי. יכול מאוד להיות שעכשיו מאוד משחקים איזה קבוצה בברזיל בשעה כזאת, אבל הכסף פה מדבר. בוא נראה עכשיו את מסי, בוא נראה עכשיו את מסי, עוד מעט נמשיך לדבר על זה. מסי מעלה את זה לקרן, מעלה את זה לתוך הרחבה, וזה... אין שחקנים בקבוצות העילית כמו כל אחד מהברזילאים? אני חושב בוליביה ונסואלה הם אלה שלא יגיעו. הדור הזה, הנה השריקה של רולדן, מסי מעלה את זה, אבל יש שם מרטינס קוארטה. מסי צריך להיות יותר מעורב במשחק, לאו מסי. דברים טובים מתחילים ברגליים שלו. ראה, אולי בסופו של דבר רוצים אותו מכמה... צ'לסו, זה כדור טוב למסי. דן, מסי הולך אל הכדור, מסי! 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 אין כמוהו! אין כמו מסי! טוב, אני לוקח את הדברים בחזרה. גול אדיר, אפילו... אפילו בראבו, שצועקים לו בראבו, לא יכול לקחת כדור כזה. איך הוא אומר שזה הפעם צריכה לבוא המכה של ארגנטינה? תשמע... 73 שערים בנבחרת. יש לו את זה. באמת? למסי יש את הדבר הזה? אני חושב, ספינה, הוא היה לוקח לו את זה. צ'ילה עם עוד איבוד כדור, הפעם של מנסס. מסי מתחיל את הדהירה שלו, עדיין מסי. כדור הזה עכשיו לאוטרו! אמרתי לך שהסיפור בין שתי הנבחרות התחיל הבלגן ב-2007. והנה הוא לאו מסי, שוב יוצא קדימה, מסי שם את הגוף. אי אפשר לעצור את זה, רק בעבירה. לקחת את הכדור. גם פולין וסלובקיה, אז תשארו איתנו. טוב לראות את השניים האלה משתפים פעולה, גם אל... המשחק הראשון הם הובילו בטבלה. אולי עכשיו נראה מתפרצת ארגנטינאית, מה אתה אומר מסי? נותן את זה עכשיו ל... טגליאפיקו יש לו לפעמים את ה... כן, הכניסה הזאת. מחזיר את זה למסי, מסי לא מצליח לבעוט. בינתיים עבירה... טינס מאוד עייף עם כל מה שעושה. אז הנה, מראים לנו את הרגע הגדול של מסי מהמחצית הראשונה. כן, זה... החופשית הזו. זה בשביל למחוא כפיים. זה מדהים. לפולגה לא פחות טוב מהפולגה ההוא, לאו מסי. דר למונטיאל, מסי, אולי מסי, אולי מסי, הכדור שלו עכשיו מעביר את זה למסי. עדיין מסי, עכשיו הולך לשער, לוקח, יוצא אותו מולו מריפן. תראה גם יש ארבע כבר עליו. כן, מסי לא מצליח לעבור. עכשיו כדור חופשי, מסי מעלה את זה, טוב, ניקו גונסאלס. אז הנה מסי הולך שם על איזשהו תרגיל, זה מעניין. הנה הכדור הזה עולה לתוך הרחבה! שער? מעדיף את דה פול. עיבת לשער, מעדיף להקפיץ, ומסי מגיע! מסי! מונטיאל מתחיל את התנועה שלו. מסי מקפיץ את זה, כדור גדול! אבל למה? למה לא לשים את זה בפנים, ניקו? הוא יאכל את עצמו אם יהיה גול בצד השני. עכשיו אני חושב, עוטף, מחזיר. ברטון, מסי מניח את זה בשני הצדדים. הוא עשה הכל, אה? קבל את זה ממסי, מחזיר למסי. דימה, טעות עכשיו, מסי יכול להניש.
דימרי עושה תנועה, הולכים דרך האמצע לדפול, מסי עכשיו מניח את זה לניקו, למה הוא לא בועל? אגליאפיקו, מסי, האם תהיה פה אחרא? הנה מסי מעלה את זה, 90. כן, אבל צריך. מסי מעלה את זה, הכדור הזה יקבל את זה בחזרה מדפול. עדיין מסי, הטעיה אחת קטנה, הקפצה אחת גדולה, אין מי שיגיע. אולי עכשיו מסי! מה שהוא רוצה את זה. לטקו נוסף. אלא אם כן יקרה כאן משהו בדקות האחרונות. אולי עם האיש הזה מסי. נותן את זה למסי. עדיין מסי מנסה לעבור שם. יד ימין לא. הנה הכדור הזה עולה, הרחקה ו...